למה קשה כל כך לרפא סרטן? למדנו לייצר חשמל, ריצפנו את הגנום האנושי וחיסלנו את הבעבועות השחורות. אבל אחרי השקעה של מיליארדי דולרים במחקר, לא מצאנו פתרון למחלה שפוגעת ביותר מ-14 מיליון איש ובני משפחותיהם בכל רגע נתון. סרטן קורה כשתאים נורמליים צוברים מוטציות. רוב הזמן תאים יכולים לזהות מוטציות או נזק ב-DNA. ואז ביכולתם לתקן את הנזק או לבצע השמדה עצמית. עם זאת, מספר מוטציות מאפשרות לתאים סרטניים לגדול בלי בקרה ולפלוש לרקמות הנמצאות בסמוך להם, או אפילו לפתח גרורות באיברים מרוחקים. בשלב הגרורתי, הסרטן לרוב כבר בלתי ניתן לריפוי. סרטן הוא מורכב בצורה יוצאת דופן. הוא לא מחלה אחת בלבד. ישנם יותר ממאה סוגים שונים, ואין לנו כדור פלא שיכול לרפא את כולם. לרוב סוגי הסרטן הטיפול בדרך כלל כולל שילוב של ניתוח להסרת הגידולים והקרנות וכימותרפיה לחיסול התאים הסרטניים שנותרו. <סיר> תרפיות <סיר> הורמונים, אימונותרפיה וטיפולים ממוקדים שמותאמים לסוגים מסוימים של סרטן, גם הם נמצאים לעיתים בשימוש. <סיר> בהרבה מקרים הטיפולים האלו אפקטיביים והחולים נרפאים מהסרטן, אבל הם רחוקים מאוד מלהיות 100% אפקטיביים 100% מהזמן. אז מה אנחנו צריכים לעשות כדי למצוא תרופה לכל סוגי הסרטן השונים? אנחנו מתחילים להבין כמה מהבעיות שמדענים יצטרכו לפתור. ראשית, אנחנו צריכים דרכים חדשות וטובות יותר לחקור את הסרטן. רוב טיפולי הסרטן מפותחים על ידי שימוש בשורות תאים שגודלו במעבדה, מתרביות של גידולים אנושיים. תרביות התאים הללו סיפקו לנו מידע חשוב על הגנטיקה והביולוגיה של הסרטן. אבל חסרה להן המורכבות של גידול השוכן באורגניזם חי. לעתים קרובות קורה שתרופות חדשות שעובדות על הגידולים שגודלו במעבדה ייכשלו בניסויים קליניים בחולים אמיתיים. אחת המורכבויות של גידולים אגרסיביים היא שיכול להיות להם מספר רב של אוכלוסיות תאים סרטניים השונות במעט מהאחת לשנייה. במשך הזמן מוטציות גנטיות מובהקות מצטברות בתאים בחלקים שונים של הגידול. ומאפשרות היווצרות של תתי שיבוטים ייחודיים. לדוגמה, לגידולי מוח אגרסיביים שנקראים גליובלסטומות, יכולים להיות עד שישה תתי שיבוטים שונים בחולה בודד. זה נקרא הטרוגניות שכפולית, וזה מקשה על הטיפול משום שתרופה שעובדת על תת שיבוט אחד אולי לא תשפיע על האחר. הנה אתגר נוסף. גידול הוא מערכת מחיה דינמית בה קיימת תקשורת בלתי פוסקת בין תאי הסרטן השונים ובין תאי הסרטן לתאים הבריאים שלידם. הם יכולים לגרום לתאים נורמליים ליצור כלי דם שיזינו את הגידול ויפנו את אוצרי הלוואי. הם יכולים גם לתקשר עם מערכת החיסון כדי למעשה לנטרל את פעולתה, דבר המונע ממנה לזהות ולהשמיד את הסרטן. אם נוכל ללמוד איך לכבות את קווי התקשורת האלו, יהיה לנו סיכוי טוב יותר לחסל סופית את הגידול. בנוסף, עוד ועוד עדויות שנערמות מצביעות על כך שנצטרך לגלות כיצד ניתן לחסל תאי גזע סרטניים. תאים אלו אינם נדירים, אבל נראה שיש להם תכונות מיוחדות שהופכות אותם לעמידים בפני כימותרפיה והקרנות. בתיאוריה, אפילו אם מרבית הגידול מתכווץ לגודל זניח במהלך הטיפול, תא גזע סרטני שיעורי בודד עלול לגרום לגדילה של גידול חדש. אם נבין כיצד לחסל את התאים העיקשים האלו, אולי נוכל למנוע הישנות של מחלת הסרטן. אפילו אם נפתור את הבעיות האלו, ייתכן שיעמדו בפנינו בעיות חדשות. תאי סרטן הם אשפי ההסתגלות. הם מתאימים את תכונות המבנה המולקולרי והתאי שלהם כדי לשרוד תחת לחץ. כשהם מופצצים בקרינה או בכימותרפיה, תאי סרטן מסוימים מסוגלים להפעיל את השריון המגן שלהם נגד כל גורם שתוקף אותם, על ידי שינוי התבטאות הגנים שלהם. סרטנים ממאירים הם מערכות מורכבות שכל הזמן מתפתחות ומתאימות את עצמן. כדי להביס אותם, אנחנו צריכים למצוא מערכות ניסיוניות בעלות מידת מורכבות דומה, ואפשרויות ניטור וטיפול שיכולות להתאים את עצמן לשינויים החלים בסרטן. אבל החדשות הטובות הן שחלה התקדמות. אפילו עם כל המידע שחסר לנו, אחוז המוות הממוצע לרוב סוגי הסרטן צנח משמעותית מאז שנות ה-70 ועדיין נמצא במגמת ירידה. אנחנו לומדים עוד בכל יום שעובר, וכל פיסת מידע חדשה מהווה כלי נוסף בארסנל שלנו. מוכנים להמשיך ללמוד? צפו בסרטונים האלה כדי לאתגר את מה שאתם חושבים שאתם יודעים, או ללמוד עוד על מה שאתם עוד לא יודעים. הרשמו וישארו סקרנים.